ואז הוא אמר לי, ישר בפנים, אני יודע שאת קדברה. לא נכון. ככה? Out of nowhere? כן. אבל איך הוא גילה? את עשית משהו לידו? נראה לך? אני הכי זהירה שאפשר. סיפרת לאמא שלי? עוד לא. את הראשונה שאני מספרת לה. וכשהוא אמר לך שאת קדברה, מה אמרת לו? ניסיתי לעשות כאילו אין לי מושג על מה הוא מדבר. אבל אז הוא הראה לי מין מכשיר כזה, עם אורות, ואמר שזה גלאי קדברות. יש דבר כזה בכלל? צעה של הלווים. טיקלה גם בדק את זה עלייך. מה? מתי? כשישבתי איתו על הספסל, אבל מכשיר לא עבד. איך את יודעת שהוא לא עבד? כי ידעתי שזה מה שיקרה, אז עשיתי לחש שביטל את הפעולה שלו. אז בגלל זה הוא רצה לדבר איתי על שרון. הוא רצה לבדוק אם אני קדברה. לפחות עכשיו הם ירדו ממך כשהגלאי לא צפצף. רגע, אז איך את כאילו ודקל... אין יותר אני ודקל. הוא אמר שאנחנו לא יכולים להיות ביחד כי הוא לוי ואני קדברה. קירקי, מצטערת, אני יודעת שהוא היה חשוב לך. כן. טוב. את לא רוצה לדבר על זה? עדיף שלא. אני לא רוצה לבכות עכשיו. בואי נדבר על דברים קצת יותר חשובים. כמו איך להציל את החיים שלך ביום המאורות. איתו. שום דבר. תקשיבי, כנראה שאנחנו צריכות איזשהו חפץ ששייך לעיוור כדי להגיע. אולי יש עוד איזה לחש מאתר שאנחנו לא מכירות. ניסיתי כבר את שני הלחשים שאלנה וסופיה נתנו לי. הם לא עובדים. התקווה היחידה הייתה המקל. גם זה כבר עבוד. אז נמצא חפץ שגורם על אחר. אולי זה יוביל אותנו אליו. רגע, היה את הגרומל הזה מאואזיס שהיה עם דליה במוסך. אבל למה שהוא יהיה קשור לעיוור? כל הגרומלים קשורים אחד לשני. איך שכחתי אותו? בואי נלך למוסך, נראה אם הוא ישאיר משהו אחריו. לילה, מה את עושה פה? החלף תורנות? כן, אני בתורנות נוי, ובאנו לקחת את המכסה חדש שהיא פה. כן. אז את יכולה לתת לנו אותה? לא בזמן ארוחת צהריים. אני לא כל כך יכולה להתקדם עם המשמרת, כי אני צריכה לקסח דשא, ובשביל זה אני צריכה את ה... בן אדם יושב ואוכל כריכי מלפפונים לצהריים, למה להפסיק אותו באמצע? אתן רוצות איתם? לא, אנחנו אכלנו קודם, תודה. אבל אם ניקח זה קצר את הפסקת הצהריים, לא? כן, נראה מעולה. חשבתי שזה קרחי מלפפון, אבל יש בזה... זה משהו מתוק. ריבה. יאללה, בואו נלך. המכסחת נמצאת בסככה מאחורה. תלכי איתת. אני פשוט לא שתיתי מספיק מים היום, ונראה לי שחטפתי מכת שמש. אכפת לך אם אני אשאר פה בינתיים? לא, אין בעיה. נשאר כריך אחרון. לא, זה בסדר. אני רק אשב פה. בואי אליי. חשבתי שאני כן ידעת, פשוט. קירקי, אפשר לעזור לך? חיפשתי משהו לכאב ראש. מצטערת, אני לא מחזיקה פה כדורים. יכולת לשאול אותי, הייתי חוסכת לך את החיפוש. צודקת. אז הסתדרתן עם המקסיכה? אני מקווה שכן. כן, מעכשיו לא יהיו בעיות. טוב,
תודה, דליה, וסליחה שהפרענו לך בארוחת צהריים. האמת שזה דווקא נחמד לאכול ביחד. אולי תבואו גם מחר, אני חושבת לנסות חסה עם ריבת שזיפים. בטח, אם נהיה באזור. תודה, ביי. רוצה משהו? כלום. טוב, לפחות ניסינו.